I'm good at this. Whoa, I'm not sure. Biggie. T'es un merdaf? Oui. מה אתה עושה? אנחנו שנייה עוברים קשר, פשוט עליו... לא, לא, בוא נשאר על זה, זה רק אנחנו פה, מה אתה עושה? מה אמרת? אמרתי, בוא נשאר בקשר הזה, רק מה אתה עושה? פלקה ליד המוטיל. פינט קאץ' כאילו? אה, אני יודעת את מה גם מי ילד. יש לו שרשרת של ג'נג, אבל זה לא בטח קשורות של... זאת בטח מהי... שושיים. ספניש הבינו כיוון סאוטווסט. סתם שאני לא יודעת להגיד אפילו. מצוין. הוא זורף אותי את החברי אליי, הוא הולך. אני מגיע גם עם קשורה. למה מקומיים? דופקים פניות פתאום. מה זה? מקומי, דופק לי פניות, ימין השמאל, סתם ככה. מי זה? לא, סתם מקומי. אוקיי, יש פה פסיכופטים כאלו. מה יעשה 20? עכשיו ליד ה-Life Invader יכולים לכיוון אבות שפוטי, סליחה, לכיוון אבות שליקו. קיבלתי. עכשיו אנחנו קטנים אבות שליקו, מאחורה שלו, כיוון המגמול, על ה... דוסו דרייב, כן. מגמול עכשיו. עכשיו אנחנו סאוט ויוטיס בוליבר, כיוון הימינה של הפלקה. נגף הזה? על הבעיקו וניו. גדול. בוא נעלה את הסטריט, אם יש משהו על הקשר ויכול לחבור, תהיה טוב. אני פה איתך. לא, אנחנו עושים פרקים. רק אני, אתה ולוסי בתפקיד. יצאנו מהגרש כיוון עטה, כיוון העבר כאן גרש. לא, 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 לקחתי בוסט לא טוב, שארתי מהעמוד הזה. תתכנס. ניתן. הוא יעשה פה איזה קפיצה. תעליב על ה... שים לו פתאום שלא היה לי, שלא היה לי. יש להם מישהו עזוק ברכב. אני מת פה אחי, אני לא יכול לצער לו כאילו. תעלו. נשאר למטה, תשארו איתו למעלה. הוא עושה פה קפיצה, הוא עובר לפריווי כאן. נהיית בפריווי כרגע? תקור אותה? תגיע מהגראז' האדום, הוא קפץ בגראז' האדום. אז אני אלך לשם. ארקדיוס. אני אלך מעל זה. בחניון ארקדיוס כרגע? נהיית פה? כן, כן, נהיית. הוא יוצא בלואו פאוסטר כרגע, עושה יותר. יותר נהיית, חזרה אליך? מעלה, זה נגד. חוזר לחניון ארקדיוס, 1050. אני אקרוב אותך לפעמים ראשונה. אני בינתיים בסדר, זה מהר. 13:50. סיום? סיום להפיל. הוא מפיל את עצמו, אני לא נוגע בו והוא הרוס את עצמו. לא יודע מה.
שמאזין לי כרגע, אני קורקשן, ויש לי פה מלא יפנים. אנחנו לא יכולים לעזור לך, לא יכולים לעזור לך. אין לנו איך לעזור, אנחנו באירוע. תודה. יורים בנו. נו בסדר, מה אתה רוצה שאני אעשה? עושה פה סיבובים, הוא יוצא רגיל חזרה, מי הוא? ילד בן 15, אומר לי מה לעשות, נו, עוד טמבל. נו! היה! אהואה! היא אמרה משפט ואני מצטט, איה. וואו. הייתי חייב לצטט, לפרוטוקול, מי שעושה את האינסידנט. ממשיכים כרגע, westbound, סלנדר 7U. ליג'ן סקוויר, עוברים כרגע את האלג'ין אבניו, עדיין סלנדר 7U. ליד לור פאור סטריט. כרגע ממשיכים westbound, גארד אדום. מה? אם אני צריך עזרה, כן. להביא אופנוע? להביא אופנוע אתה יכול. למה לא? אני אוקיי. זה לא בזלזול, זה במצב שאנחנו גם באירוע שיש להם נשקים. מה אתה מצפה שאני אעשה שאני בן אדם אחד? הפרה עליך, גיא. אין לי מה לעשות, הוא בא בצורה של כאילו... בוא תעזוב הכל כאן, זה לא עובד ככה, אחי. עם כל הכבוד. אנחנו עוזרים לקורקשן שצריכים 24/7, אבל לא בצורה כזאת. מישהו יכול לדבר בבקשה? לא שבן אדם בא בצורה כזאת שאנחנו בעצמנו באמצע האירוע שאנחנו מודעים לזה שלאנשים פה יש נשק. מרדף על... לא יודע איך זה התחיל אבל ידוע שיש להם נשק, זה למה אנחנו איתם אחריהם כי הם היו עם נשק שלוף. אז אנחנו יודעים שגם האירוע הזה יכול להסלים לירי, אז אנחנו צריכים להבין את הזה, וכרגע שיש לי רק שני שוטרים איתי ביחד, אין לי יותר מידי מה לעשות. במיוחד שהוא צועק על הקשר חצי מהדברים שאמר לו ברור. אני לא יכול לעזוב את כל החיים שלי בשביל זה. תגיבו ללוסי, שאחד יעזוב ויגיב ללוסי. אני אמשיך איתם פה ואני צריך לנהל את אחת איתי למקרה וזה עשרים. אני אגיב, תשאר אליי. עוד אחד שבא להתערב בפיטים, נו, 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 אתם גנינג. דיביל בלאט. כן, כן, איך זה פיטים כרגע. יש פה ירי שלו, הצ'נגן נבטים בפוגר שעוד יש לו. ניבה. אז עזבתי את המרדף הזה. נו, הוא מסתובב וחוזר אליי, מה אני רואה? מה אתה, בורגר? הרכב של המרדף גם נוסע לכיוון של פיזה. לא משנה, הוא הלך משם, אני בדרך אליך. רגע, לוסי גם נפצע שם? למה זה כל פעם שצ'נגינג מגיע לירי? אני באמת אוכל תסביר לך על הדבר הזה. כל צ'נגינג מגיע לירי. צ'נגו או סעודי? לא, זה של השרת, מה נעשה מבינת? מה זה הירי הזה פה? זה מקומיים? לא הבנתי. הגיוני. ועל מי הם יורים? עלינו, על כולם. מה זה הדבר הזה? זו הקהילה שלהם? NPCs יורים? זה כל אחד יורה בין, לא יודע מי... למה אין לי כוונת, מה זה? אוי לא, פקטה עושה קצי. אני נדרס, אני לא יודע מה הולך פה. מה זה הדבר הזה? יאללה, שתיים מנוק. מה אני רואה? וסתום את הפה, מה אתה אומר שטויות? חלאס. מה זה החרא הזה? מה קרה פה עכשיו? אני לא יודע. איפה לוסי? עזוב הכל. יותר חשוב לי כרגע. מה קורה פה? אני לא יודע, איפה לוסי? תקשיב, אני חייב טיפול רפואי. אוי ואבוי, ככה?
אני חייב טיפול רפואי, אתה לא מבין מה לעשות. מה, כפרה עליך, אני רופא, מה אני יכול לעשות? מה זה? אתה צריך להזמין ימי שיטפל. אסור לי להביא לך את החבשת. כמה שאני רוצה לעזור לבן אדם, אני לא יכול. מה אחר... איך NPCs מסתכלים לראות? מה אני רואה? תכנות אותם טוב. מה אני זה? ירוע לי. למה אתה מזלם את המאכל? אה, יש לך. לא רשמה יש לך. עוד דבר אתה עצמני, לא יודע. אה, ילד קפות. אתה מקשיב רגע? מה? מה אני בא להגיד לך? יש דרגה קבועה בעיר? אני. 201 אולי בעיר? אני נמצא, מה אתה צריך? מה הדרגה? מה אתה צריך? דיברתי עם 201 לפני כמה, וואי, אני לא יכול לדבר ברעש הזה, אבל... נו, אולי ניסע לתחנה רגע? איזה רעש? אני שומע את כל הצפירות, האנשים מסזים, פולר. לא. אז אני כן. נדבר, מה אמרת? רגע, זה אתה 201, לא? לא. אתה יכול בבקשה להגיד מה אתה רוצה? שאני אדע בך אם זה רלוונטי? בקיצור, דיברתי עם 201, בגלל שאני חייל, אתה יודע, בחוץ, אז הוא אמר לי ש... פספסתי את האקדמיה וזהו, אמר לי שאני אוכל לבוא כאילו לסרג'ון פטרול או לקורפורל והוא יעשה לי בחינה חריגה. זה רק כשהוא אומר את זה הוא מתכוון שזה יום יום אחרי מקסימום האקדמיה, לא באמצע שבוע. כן. פתאום, ברבר. עכשיו, אתמול היה אקדמיה, אתה יודע. שלשום. אתמול. שלשום, יום ראשון. על מה מתכוון שאתמול הייתה אקדמיה? אני זה שאחראי על האקדמיה, כפרה עליך, אם אתה לא יודע. יום אחד, שלשום. כן. נו, אז אמרת היום יומיים, לא? שאומרים בחינה חריגה זה או באותו יום של האקדמיה טיפה באיחור או יום אחרי. אחרי זה כבר מחכים לאקדמיה של אחרי, שזה יום ראשון. שמע, אבל הוא לא אמר לי. הוא אמר לי מתי שאני אוכל כאילו לבוא, אז תעשו בחינה חריגה. זה אתה צריך לדבר איתו. אתה צריך לדבר איתו, אז. כי הוא יברר. נסה ליצור איתו קשר, במידה והוא יהיה ויגיד, כן, סלמת, למה לא? אבל כרגע אין לך לעזור לך, זה לא רק ממני. אבל אני אגיד לך משהו, אם אתה אחראי, אז מה? אני כן, אבל אתה... אני לא יכול להכניס לך ככה סתם. הוא אמר לי שיש סרט של פטרול בעיר, הוא יוכל לעשות לבחינה. רק אחרי ש-201 יגיד לו, פה בעיר. 201 צריך להיות להגיד לו שזה... מה זה, באוטו שלי? לאן הוא נעלם? היה פקח, שיקל את הרכבים. הוא היה פה הרגע, וואו. היה. אתה תוכל להקפיץ אותי אז? אני בדיוק בא לפה לקנות לאכול האמת, אז זה ייקח זמן. אתה לא יכול. למה? אין עובדים לפני? הצ'צ'לים הרגו את העובד. מה? כן, כן, הוא ניסה לדקור אחד מהם כי הם פרצו לעסק ואז כולם ירו בו. מה אתה עפה? משהו מטומטם. לא יודע, מה זה? למה יש כזה דבר? NPCs יורים באנשים, על מה אני רואה? לאן אתה צריך? שים אותי בהשכרת רכבים, תודה. יורים בי פה, ג'יימס, אני מת. מה? מה עשר סל? שוב פעם, באותו מקום. באותו מקום יורים עוד פעם? חבר, אני רואה אותך פה, אני חוזר למה שם ירי עוד פעם. בסדר? אוקיי. יאללה. אני בדרך. איך זה מתחיל? זה פשוט ככה סתם יורים? אל תהיה עם נשק שלוף לאדם. תבוא למה, אני עכשיו מגיע. אני מת, מה אתה יודע? אני מגיע. תיקח קאבר. מנסה. תן נשק שלוב, מה אתה מצפה? תעזור לי. מפה, איפה הם יורים? זה קאבר, אני חייב קאבר. אוקיי, NPCs יורים בכל דבר שזז. אני אבל שעשות גן מטורף. אבל
פשוט. זהו נראה לי. כן, נראה לי נוקחים את האזור. אוו, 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 אוו. לא, אני שומע עדיין. איפה אתה שומע? הוא נראה לי, הוא הסיני הזה. דו עתיד, קפלו, כן, זה... זה לא ייגמר אם תשארו פה. לא יודע, רק תנהל את תחזיר לתחנה, בסדר? יש רגשה לבוס מנה, אני אין לי כסף. איפה לוסי? לוסי? כן. אותי משהו, לא יודע, היא דפקה וחזרה. שתגיד לה שתחזור תקחת הרכב לפה. יש לך רגשה לבוס מניו? לא, מה אתה צריך? חייב כסף, אני כסף לפגע. אסור לנו להעביר לך כסף, ככה סתם, זה לא עובד ככה. בסדר. מה אמרת? מי זה לנו? לפיקוד, הפיקוד לא סתם יבוא לו בסמני ויביא לך, צריכים אישור הוצאת כסף. ומי? מהפיקוד הכי גבוה, זה לא... אה, יש בוסמני, בוא ניקח משם כסף. לא, אני צריך כסף לפקד. אז סבבה, אז אל תוציא על דברים מיותרים כנראה כסף אתם מוצאים, בלי סוף. אבל אני בתור סוואט חייב, יש לי פקד מלא. הבנתי מה אתה רוצה לפקד. מה? יש לי מלא דברים לפקד, אני חייב להוציא מלא. יש, הפקל לא עולה כל כך הרבה כמו שאתם אומרים, אתם סתם קונים בלי סוף כי זה עוד שנייה מתקלקל לכם במקום חכות שזה יארס. זה מה שקורה. מה, לא הבנתי, המשכורות שלי פי 5 ממכם, לא? כמה אתה מרוויח? לא יודע, זה לא רלוונטי. לענות למה? למה בדיוק? יש לך בכלל ג'וב? שונה? מה? יש לך בכלל ג'וב שונה? כן. שואל? לוטננט. לא, בסדר. אני אומר בכללי, אתם סתם מוצאים כסף מיותר. הם קונים דברים שאתם לא משתמשים, או דברים שנהרסים לכם מהר, ועוד לפני שהם נהרסים לכם. למה זה נהרסים לכם? למה אני צריך לחדש כל... כי אתה לא מחדש את זה, אתה כנראה לא מחדש את זה שזה אדום. תחדש את זה שזה הרוס לגמרי, לא שזה חצי. וכנראה זה מה שאתה עושה, כי אין סיכוי בחיים שזה נהרס לך כזה מהר. פלאש? נהרס סתם. למה יש לך פלאש? למה אתה צריך? כי זה חלק מהפקה שלנו. אז אל תחזיק, כי אין לך בינתיים פריצות ושום דבר כזה אחר, מיותר. לא, אבל אם מעלים אותי משפט, אם לא נוקח על אפילו. נו, אז סבבה, תיקח שזה יהיה אדום, מה לעשות? מה זה משנה, אל תקנה 200 אם אתה עולה שאתה לא תשתמש בינתיים. תיקח, תגיד, תקלקל. נו, זהו, אני צריך יותר מזה. אה, בוא נתחיל כאילו פשוט נתחיל לירי אופן. אנשים מבזבזים כסף פה בלי סוף על דברים, ואז אומרים לי כסף בפקל, ברור. אתה קונה 7,000 דברים ומחליף את זה עוד לפני שזה נהרס, מה יקרה? איך יהיה לך כסף? בכללי שוטרים לא אמורים לשלם לא על הפקל ולא על הנעלות ולא על מדים ולא כלום, אבל במצב הנוכחי שילמדו לחסוך, מה לעשות. איך אני מוריד סטרס, אתה יודע? איך אתה מה? אנדרלנין. מוריד סטרס. רפאי, לא כתבת כלום כדי שאני אענה לך, כפרה עליך, אתה כתבת אה? זהו. זה כל ההודעות שלך. ככה ההודעה הראשונה שלך התחילה. לא שום דבר. מה שכה לא נשלחה, אתה כנראה בעוד גיימרס, אין לך אינטרנט דובאי. אם אנשים רצים, לאן אתה ממהר? איזה אתה דיביל, אתה סתם מטריד, נו. אבל אין לי כפה שלי יותר לי כפרה לו. דיביל לב. אה...
טוב, האקדח שלו הולך להיות קפוטה דפוטה. בינתיים הוא בסדר. סבבה, סבבה, סבבה. זה לא נראה שכר, זה טוב. משקפת לא עובדת בכלל, דעתי. לא, לא עובדת. סמנדו פסים מקום. שים את זה פה, במקרה וזה יעבוד. מה שיש עוד גם חזק. אין לו ריקול. מה זה משנה אם יהיה לו ריקול או לא יהיה לו מקרוב. מה, מה, לא, אבל מה, איך? יכול להיות לי. מה יכול להיות? לא ריקול. שאתם רוצים לשמוע עם דילוגים ללא הגבלה והזנה למוזיקה ללא פרסומות בכל מכשיר. שדרגו לפרימיום כדי להאזין כמו שנוח לכם. הקישו על הבאנר למידע נוסף. מה זה שייפי מסק? מה? מה זה? אני יודע שאתה חר... מה? מה זה? מה זה זה? אה? מה זה? למה זה פה? הם משלמים שם, אבל זה לא בדיוק אותו דבר, כי הכלכלה שם הרבה יותר... יש תוקף בכל דבר, כי אמור להיות תוקף בכל דבר. פשוט תוקף פה הוא לא מאוזן, הוא לא תוקף שאמור להיות הגיוני. שהוא... כן, צריך אוכל. טוב, נלך לפי קפה. עם הדיספאצ' שלו, מה לראות? כס אני אבלי ארתי את שיהיה לצורך לגמרי. אני מוכן, נעשה לזה עיקוד, נמשיך לדרכים. גם יש גרעות. אפשר לראות באחד כמה זה שונה משהו.
שלום, יש מישהו? חברים? הלו? מישהו אולי ישיר אוכל במקרה, בוא נראה. לא מתאבב לו. הלו? הלו? טוב, תגיד משהו איתו. עובדי יקרים. מה? לא להגיע לעסק. יש פה שוטר שאלה. לא, לא. חזרו לי העיניים על הבחור שעשית זה, את המגריף. גלריה? גלריה, יש גלריה בטלפון? טוב, אבל אתה נכנס לתפקיד לשלוש דקות. נייס. אוי, זה יפוץ. לא יודע כמה שעות יש לי כבר שעות שעות. עוד CPD, בוא נראה לכל הקדש טובה. אה, אני אשר מגיע 15. ולא יודע אם יגיעו או לא. נחכה, נחכה 5 דקות, לא יגיעו, הוא מתקפל. יש עסק אחר בינתיים, לא? אמן, אינשאללה בון זו שיחסם לי הערוץ, אינשאללה. מה? יש לך את זה ביותר צבוע? ככה זה טיפה יותר צבוע, רוצה? או, יום השואה, בוא נצא גברים, נגיד לאנשים ללב בלייב. די, נו. צופה כל היום בנטפליקס, יושב לי במחשב אתה, מה? אתה מבלבל את המוח מה זה משנה אם אני בלייב או לא. אל תהיה צבוע לפחות. מת לדעת איך לייב לא מכבד את יום השואה, מת לדעת, תקשיב, אני... לילדים קטנים שחושבים שזה... אני אצא גבר, אני אעיר לו. יו. ממש מעניין לי את הביצה, אני אומר לך אמיתי.
או לילד קטן שבכלל לא מכיר את ההיסטוריה של, של היהודים, מדבר איתי על אם למה אני בלייב, לכבד, לא לכבד. למד את זה בבית ספר לפני 3 דקות. מה יש לי? מה, הם מדברים כאילו? לא הבנתי את הקטע. מה הלוז? אולי מישהו מאחורה? לא, טוב, בוא נראה מה הוא מה... נתן לזה, נמצא. בוא נראה. הופה. שלום. ריקוסטו? הלו. שומע? כן. מה אמרת? אתה בעסק? לא, אני לא בעסק. פה בן אדם מאוד מאוד רעב פשוט. וואלה, אני לא בעסק אחי. אוי, בעיה. טוב, לא נראה, תודה. בוא לעסק ליד ה... ליד הים, יש פה אנשים בו. יש שם? אני מגיע. ביי. ביי ביי. אישה... אמרו שפתחו איזו מסעדה חדשה, אמרו לזה אתמול באייסי, לא הבנתי איזו מסעדה בדיוק. יאו? זה כאילו? פרס. פירס, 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 פירס. איך הוא קורא? אני כבר לא אמרו. לא הבנתי. פירס, פירס. גם פה היה אנשים שאירו בי, מקומיים? שפה זה אנשים רגילים עד שאני... לא הבנתי, מה? איך מגיעים למקום? וואט דה פאק? איזה דיליי. שלום! מחפש אישה נאה. אה, מה קורה לך, לכי. אני רושמת לו היי. היי. שאלתי אותה, הוא רוצה להכיר. אני לא שומע אותך. מה אמרת? יא מניאק זמנית. ממי אני יכול להזמין פה למניות שנייה נותן לו ביס? ממנה? נראה אהב בקטע הזה. לוקחת לו... אבלין, מה את מועילה לי בחיים האלה אם את לא פה? היא לא פה. יואו. תפריע אותה. היא פה, היא פה, היא הרוח שלה... לא, אין עדיין משהו. היא... אוריאן לא בבית. לכאורה? מסכנה, אבלי. לכאורה. לא, ג'יימס אנדר, לכאורה, אתה לא משואל. אתה רוצה להזמין, אדוני. מה יש? זו פעם ראשונה שלי כאן. תקאז'י, כמה אתה? אם יש בשרים, יש... תרים ידיים, תעצור. בקלאווה. אין, הוא לא... מה שבדרך כלל הכי מזמינים פה אני רוצה. גם במזון וגם בשתייה. מי נכנס לי לחדר? 5 ו-5. 5 ו-5? כן, כן. מה? תקאז'י, אתה עדיין נהג גרוע. אתה עדיין נהג גרוע. תקאז'י? זה יוצא 750. אין בעיה, ג'יימס הנטר. תראי מה כתבו לך בטוויטר. דקה, אני... מה כתבו במדרכת? מה כתבו? סיטרי בורטר. יואו, אני מת. מה כתבו לי אם אני רוצה אמבורגר או... נכון. אני קטנה עושה פה קנייה של אוכל ומגיע לך. מה אתה רוצה ממני? מה אתה רוצה? קשור אליי, כעת התחלתי מסכת עם זה. אז מה? איך אתה? מה שם? אתה? אין לי רכב, אין לי שקל... אין לך רכב, הנה, קח פה, יש פה סירה קטנה, אתה רואה את זה? תראה איזה אונייה, פורפת. אולי תזרוקי צריכים, יש לך את זה מלא. יש לי נהדת אחת וגם זה בטעות. כן, מסכה. יש לך את ה... אני מקווה שעדיין בחוץ, כן. עמת תרומודה. מה, לא? שו, אני הולך לשחות. שומר.
אני אסתם בשביל הקטע אם אני מוריד כמה קפיס עולה לי. אורן צריך להיות בבית כאלה לקנות את הפק ולשלוח לסטיל עד אז לא יפק. גילו לא נשקים. איזה אלימות! בבית זאת אח שלי בו. גם ישנה בתפקיד, גם אלימה. ג'יימס אנטר. עכשיו את הרקופה. לכאורה. איכו דה פוטה. CPD. CPD לוס. די. לכאורה רובוקו. מישהו רוצה... בתחת? קצת בורגר? אה, לא. זה מדבר אותך יוגה, אדוני היקוזה? אינם. יוגה? כן, אתה לא רואה את החולצה שלי, תראה. תראה לי? אה, אין, כן. אה, וואו. הוא אמן יוגה, יא... אני רק כמו דיאדורה. אבל בולי השני. שיש טיפה, שיש... I'm hungry. מאיפה לוקחים את זה? אה, מפה. אה, מסודאי. נכון זה של ההיידרה, לא של היקוזה? אתה מבין, ג'יימס. מה? לא. לא להיידרה, טרייד. לא. איזה? של מה זה? של היקוזה? יאקו, לא יקוזה. מלא דברים. לא, יש משהו אחר אמרת לי שזה. לא, זה כמו יקוזה, אבל לא יקוזה. אז מה זה? אני שדומה לזה יאקו, לא קוראים להם יאקו, משהו. לא דבר, זה קיצור. לא, זה לא. לא, זה לא. אז אל בבל את המוח, זה לא. זה לא, לא. לא, כי הוא לא יכול להכניס חינם אחרי שהוא היה כל חודש באנשי NP, זה מוזר. זה לאנשים לא יתנשקים זה, אבל זה הרבה דברים כאלה. אני מאה. מי זה קיילן? קוסמק, אני לא יכול להגיד. קיילן, לא יודע. אולי תצאו החוצה, אני גם אעזור לכם להמר. מי זה קיילן? מה הלוז? כמה זה שוקל כאילו סך הכל? אמרנו כמה שלי אחד יעני? זה 25 מקום אני צריך לפנות? נראה לי הוא הלך לדייט. וואי וואי, דייט? כן, עם גבר. לא משנה. קיצור. הנה הוא רשם לו, יאללה מתי לאסוף אותך. אוי ביי. קיצור. יקשי את הנהג גרוע. לא, לא, זה לא קשור לרשום. לא הייתי צריך פנות במקום, זה חמש לאחד כנראה היה. לא. אני לא אוהב את הגרפיקות כל כך, אתם יודעים? לא יודע למה, אין לי הסבר לזה. כאילו אתמול ה-NVIDIA נראה טוב ממש, כן, אבל... תמיד קשה לי, קשה לי בעין, אני חייב למצוא איזה משהו שהוא מושלם מבחינתי, שהוא שילוב של קוואנט ו-NVIDIA וקויל ביחד בלי שיהרוס את המחשב. ושוטס. תראו לו שאלת הדיסק שלי? אם יש פה איזה מוד שיכול לשלוח את השלפו למה זה בעיה לי. מורד בתיאור לדעתי, אני לא טועה. אבל אם אין, אז אחד המודים יכול להיות לשלוח. נתקן את הרכב רגע בינתיים. אני צריך 25 מיליון. לא, מה? מי לקח לי את זה? חתיכת בלק. איקס. מכיר את החרד, חרד עבר. אתה לא יודע כמה בעיות יש עם זה ספיידר. מערכת פוקה לגמרי. אי אפשר גם לתקן אותה כי היא קוד הזוי, עזוב. אני לא אכניס לזה כי זה מיותר לגמרי. זה לא עובד גם טוב. גם כאילו, גם כשזה לא עובד, זה פשוט לא עובד, זה לא נוח בשביל. עדיף מוקדם בלעין. מערכת מחליק יותר מסבתא שלי על הליכון. רעיון בגדר רעיון זה נחמד, זה לא עוזר לי אבל שהרעיון הוא בגדר רעיון ולא בר ביצוע. אני יכול להגיד לך, אני רוצה שכל הרכבים עכשיו יתחילו להיות עם שתי רגליים ולרוץ כמו יוסן בולט. זה בגדר רעיון, זה לא משהו אפשרי מבחינה פיזית, זה כאילו כן, אבל זה ראי מוזר ויהיה מגעיל. זה לא ריאלי. טוב, מה לעשות? אני לא יכול עם הגרפיקות האלה, קשה לי, מוזר לי, אני לא יודע איך להסביר את זה אפילו.
מה אני אעשה? ספיידר, מה אני אעשה? קשוח. אי אפשר, ספיידר, אי אפשר. מוקדן בכל הסוגי שרתים שהיה לפי-אר, המוקדן זיין, פשוט לא היה כל כך הרבה סקריפטים כדי שהוא עד כדי כך יזיין, אתה מבין? ועכשיו ב-V6 שהם עשו להתקון, הוא זיין עוד יותר. המוקדן כבד אחו שרמות, אז אתה לא יודע לכמה דברים אתה צריך לחבר את זה. אתה צריך לחבר את זה ל-MDTA, אתה צריך לחבר את זה למערכת של ה-comments בגלל ה-call sign, אתה צריך לחבר את זה לטלפון, אתה צריך לחבר את זה שזה עושה סינכרון על הקשר, זה מלא דברים חבר ומלא דברים מכביד, כאילו, עדיף כל הסקריפטים שיש עכשיו לא מכבידים כמו המוקדן לבד, כאילו שתמין. אני לא יודע לאיזה גרפיקות אבל, למה להחליף? לא האישי של להחליף, להחליף זה לא הבעיה, למה? מה הקודמות הנביא כאילו? הנביא אני ראית אותו? אז אלא בוא נעשה את הנביא רגע. דעות ראשית זה פשוט קויל עם ארטיג'אי. זה כאילו כל ההבדל. וזה. כל השאר זה קוי. בגדול. עכשיו. אמרת NV, אז נשים NV. בוא נראה מה כדאי לשים ומה לא. אתה פשוט יכול לקנות. כאילו קונים את זה. שם הלדונס, מוב של בור לא מעניין, סטריט לייטס ווייט. לא, אין לי למה לשים הכל, זה סתם יכביד על זה בקטע הזה יפה. כאילו מיטב. לא, בנילה במישון רואה, אין לי תמיד אלמה, ריאליסטי. זה בבריין קאונטי. לא, אין לי למה, אני עם FPS יחסית סבבה. סיימנו בגדול. טוב. מה? שלוח קישור למה? לעזה של הגרפיקות או הרגיל? שלוח את שתיים. Yes, I am. What?
עם דה ספיידר מיונטי. שואל... ככה זה שנייה, ופה פשוטר. עכשיו את זה. פאקן, זה אני לא יכול להפעיל. זה NFPS, no reason. טוב, בלום. לא, פאק, מה אחד אחד אחד? מה אני אעשה? זה גביר מגיל, נודר. שם איזה גביר מגיל, נודר איזה... אתה יודע שהווטרסינג כבר שרץ? כאילו מישהו הפליץ ואמר יאללה זורם לי. נייס, שלושה שוטרים בתפקיד. מה השעה? אחד ברב. אוקיי. אני לא מבין את ההבדל המשמעותי שזה עושה. כאילו, אין הבדל משמעותי בנראות שכל כך פוגע ב... אין לנו תחנה. שכל כך פוגע בזה. אנחנו מחלקה, לא תחנה, כאילו, לא... מחלקה גורפת על כל המשטרה מהמחוז של ה-LSPD. בכל הביסי סבלן. יש לנו מוזר זה? זה לא לייברי של פיקוד גבוה מה שאתה מדבר עליו. זה לייברי למי שיש אישור אינטרספטור שם אותו. זה... לא יודע מי לימד בישראל שמספר מאחורה זה מספר תחנה, כי אתם מה זה חיים בסרט ומי שלימד אתכם אתם צריך לזיין אותו בתחת בדוגי, זה לא מספר תחנה, צד שמאל זה המיקום שאתם... זאת אומרת, היחידה, ההכשרה שאתם עברתם, מה שאתם מסומנים אליו, זאת אומרת אם אתם SWAT XYZ, אם אתם BRU, XYZ, לא משנה מה המספר משמאל, פטרול זה אחד, בלה בלה, והמספר מימין זה הדרגה שלכם. 0 זה קדט, 9 אם אני לא טועה זה צ'יף, ויש ביניהם. וככה שמים, מזהים אתכם קצת שמאל לפי מספר תחנה, לא לפי מספר תחנה, לפי כאילו מה התפקיד שלכם, כאילו מאיזה מחוז אתם, ומצד ימין מה הדרגה שלכם. ככה זה אמור להיות. איזה חדש זה... מה זה, השחור המגיל הזה? בחיים אני לא שם את זה. להקים. ספיידר בחיים אני לא שם את הלבר הזה. אני יודע על מה אתה מדבר כבר. הגעתי בקום. אני מדבר על החרא הזה. כן? אוי, נוראי. כאילו... אוי. לא, לא מרגיש טוב, כי אין לי דרופו. אני משחק על 60 FPS, 50 FPS קבוע, כאילו אני רגיל לזה, לא מבחד. אני משנה עם הקנן, בלי הקנן, אני כל כך הכלב לא עובד.
של העבר אל הסוהר. למה שלא יהיה לנו לעבר? זה הלבר שלהם. Department of Corrections. Park Ranger. K9. מה לעשות, זה לייבר. לייבר לא נועד להיות יפה, לייבר נועד להיות ברור. שני דברים שונים. לא עושים דברים בשביל יופי. מי שעושה לי יופי שיחפש מי נענה אותו באיזה, לא יודע. אתה לא באת להיות שוטר או לא באת להיות בתפקיד שאתה נמצא בו בשביל להיראות טוב. באת להיות שוטר כי זה התפקיד. באת להיות סוער כי זה התפקיד. נראות זה לא מה שמושך אנשים לתפקיד הזה, ואם כן, הם מצפים להתאבד. נקודה. תראה את זה במדים חורים, אני נראה פעם, תדעי. לא, מה לעשות. מה שנקרא, ואני לוקח את זה. וואי, אתה נפטר, אחי, איזה מזג האוויר מגעיל. איפה מורג'י? אני אפשר, לא הייתי מספיק מהירות בחיים. זה לא עובד ככה, אחי. לכל מחוז או לכל גוף יש סמל משלו, הסמל שלהם זה ככה, לא צריך להיות כתוב להם בגדול דיוקסי. גם את הסמל זה מספיק, הם גם ככה לא יוצאים מתחום הכלא בדרך כלל. ניידות לפחות, זה לא רלוונטי מה יגיע להם. מה שצריך זה לדעת שהם דיוקסי, לא צריך לתת להם איזה הגדלה או משהו. גם פעם המשטרה היה לו אותו דבר, היה סימון קטן מאוד וכתוב מאחור הפוליס, זה נגמר. זה מה שהיה, זה שהחליטו להגדיל. Oh my God. הוא יראה בי, נכון? אתה לא יראה בי, אתה לא יראה בי. אוהבים? זה היה 50 קל? לא יודע מה לעשות בלב, אני אומר לכם אמיתי, כאילו, כמה סלחן יש? 34? ולא מאמין שבזמן הקרוב יהיה עוד. כאילו... אולי עדיף כבר לעשות לייב טיפה יותר מאוחר. נסגור את זה כי... בתכלס מה אני אראה לכם? אותי לנסע? לא משהו מעניין, יותר מדי. בוא נעבור על אינסידנט, נקלל את הקשת בברוסטים. אין תמונות כרגיל. תותחנות אפילו בנאים אין נאים. מי עשה את זה? זה ה-BCSO לא אכפת לי. לא מתערב ל-BCSO, זה מוחד משלהם שאין. לא, אין סלש פיקס, לא אמור להיות סלש פיקס. גם אם הוא שואל מעליי, לא רלוונטי לי. נג'י לי, כרגיל. רבע ריפורט. בסדר, זה רק על בן אדם התחן. היה פעם, מזמן. איפה... לפני כבר כמה חודשים טובים. מעל חצי שנה אפילו. מה עושה לי פה חמשיר? מה זה? בין אם אתם רוצים להירגע או מעדיפים להגביר את הווליום, אם אתם יכולים... מי זה ג'ייקוב גל? אני רוצה לראות את הטאק שלו? בנייה. קדט. יפה. יפה. אין לי היחידה שלי עדיין שום לייבר כרגע, הולך להיכנס לנו לייבר, אבל מתי מה נעשו? טוב. כאילו כל זה ופה הוא לא עושה כלום, כן?
מה זה הפרסומות? זה נקרא שאין לך פרימיום. זה היה בגלום. נראות, תחכים. תבוא תיתן לי בוקס, אפה? לא. יורים בי נפצים בבנק גדול. אז במקום ללכת לשם כל פעם מחדש ולקבל ירי, פשוט תעוף משם. למה אתה מתקרח כל פעם? נכון, תעוף משם. חמש פעמים היום ירו בך שם. כן, חמש פעמים. אני בורח, סדר, אני מורר. הבן אדם יורים בו כל פעם מחדש וכל פעם הוא חוזר למקום. זה פאקינג NPC, זה אין לי איך לשלוט בהם. אני אחזור, יערוק אותם, הם יחזרו אותם. קים, תכווני על הנשק, אני אתן לך פרקט, מה זה מעליב? אתה יודעת שאת מכוערת גם בחושך? נכון, איך. נכון. טוב, נחזור לעניינים. מה עניינך? חפש שוטר שלא יודעים לעשות אינסידנט. אני עוזרת לך, נודרת. את בעצמך לא יודעת לעשות. מה נשבות שעשיתי לך טוב? טוב אחי. לא אינסידנט אם תסתכל, בוא נחפש כמו אליסון. אני חושב תצליח למשטרה, מפחדת להגיב לאירועים. נה. מה זה להגיב? זה NPC, למה שנגיב לזה? מטורף. הוא פשוט חוזר לכל פעם ל-NPC האלה וה-NPC זיורים בו. יורק משם. אין סיבה שנגיב לאירוע הזה. ובכללי אין לנו איך להגיב לאירועים בו. כי אין נשקים בשבת. ולפשע יש את הפיסטולים והכל, אז הם יכולים לעשות כרצונם. לכל השוטרים יש שוטגנים. מרוב שאין לנו מה לעשות, שתבין את הרמה. כל שוטר, לכל שוטר עכשיו אופיצר יש לו הרשאה להחזיק שוטגן עד שמסתרים את הבעיה. טוב, בינתיים זה בסדר, עוד שם בוא נעבור. לא, NPC, זה כל פעם מתקרב. יש מלא NPC שיורים בכל מקום בשרת. קורא גם. תאיזניקי תאיזונה שענתה. יאללה, כפרה עליך, שנייה. אללה, עזבו, עזבו, אתם צריכים להבין, אחרי שהלכנו עזבו, קפלו. אחרי שהלכנו עזבו. עזבו, מיני את זה. מה זה עזבו? אין לי כוח. לא, עכשיו... לא, לא, עכשיו אי אפשר לחזור לשם, במידה ותהיה קריאת ראשון, אנחנו כבר נגיב עם 20 שוטרים. הלכתי לאכול, דברי. מה? לא הבנתי מה הקטע שלכם, ישר כאילו... אבל ג'ון, בלי לדעת כלום, בלי לדעת כל הסיפור. בלי לדעת אבל את כל הסיפור, אתה פשוט בא ואומר לנו, כן, כן, בתחנה דלק שלי. וואלה מה שאתה צומח עכשיו, אל תדבר איתי כאילו אתה עצה עבריה, נשרמת, הבנת? מה אני שומע? הבנת? אל תדבר איתי כאילו אתה עצה עבריה. צא מהרכב, צא מהרכב, צא מהרכב, בבקשה. ככה, ככה, מגיע לו ירי. וואלה ירי בצדק, הייתי יורה לו בראש, לא יודע איך אתה התאפקת. אני כבר הייתי יורה לו בראש בקטע שהוא צעק כבר על ניק, כמה שעוד לא אוהב את ניק. לא, לא כבן אדם, כן, כמה שאני לא אוהב אותו כי הוא שוטר, אז... והוא עובר דרך השכונה. ירי ב-SOD, כל מי שיכול לבוא, ירי ב-SOD. כולם, כולם לבוא. 1076. SOD, תבואו בקשה אחד, כל השוטרים לבואו ל-SOD. אבל היה חשוב לך להחליף את הקול סיין, זה היה יותר חשוב. עשיתי GPS, אני אעשה גם פאניק. מדיע עליך, 1076. הגיעו כולם, מי שיכול, עם רססים, הכל. תוריד לך ב-SOD, כל ה-SOD לדבר? כן, כן, כולם ל-SOD. שגע שנייה, 10-3 כולם, להיות ברוגע. פתחו עלינו בארי ב-SOD. העיקר לא ראתה אף אחד, אה? הוא SOD, למה ציפית שהוא יקבל משהו? לא הבנתי, אתה... באמת זה מפתיע אותך שהוא לא קיבל שום דבר? אני אמרתי לך, אתה SOD או צ'יינג, אתה מוגן ברוב המקרים. כאילו צ'יינג מוגנים ב-100% המקרים, SOD מוגנים ב-93% המקרים. זה ככה עובד העולם. אל תנסה להוציא אותם בטיקט, כי בסוף אתה יכול לפתוח טיקט שאתה יצאת בסדר גמור בסיטואציה, שהוא עשה את כל הפיילים ואיך שאתה תענש. פשוט מיותר אחי, פשוט כאילו אל תיכנס איתם לאינטראקציה בכלל, זה מה שאני עושה. גירו פותח טיקט. מה? גירו פותח עליהם בתלונה ובסוף אתה קיבלת בנט שלא היית בכלל מעורב בטיקט? אני מת! תשמע זה, זה מטורף.
אני גם שם כסף שטלי שם כתבן, איך אני? יותר מזה. אני חושב שזה לא טלי או רונגמי. הם שתי האנשים היחידים שמחפשים רק לתת בנים בלי סיבה. כמה שאני אוהב את שניהם. כבני אדם, הם פשוט רובוטים עובדים לצערי והם נותנים בנים בלי סוף. כן, הוא לא חשבתי אחרת. פשוט בנים, בנים, בנים. רן רואה מישהו שעושה משהו בסדר, במקום לברר את הנושא, יאללה בן. לא משנה, גם אם הטרס שלך יהיה על מיליון. אבל אם אתה פושע ואותו בן אדם מטפל לך בטיקט? אזהרה. ההיידרה האלה שפתחת עליהם, לא זוכר על מי פתחת בכלל. 17X17 אזהרות על VDM. איזה נחמד זה. 15 אזהרות על 15 סוגי VDM שונים שעשיתם באותו אירוע. 73 אזהרות על RDM. וואו. על DM אתה לא תקבל כלום. רר. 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 בא לי... בא... בא לנו ארבעה שוגעים. הלו, למה? מה? אה, איך הגיע למצא? זה אלימה אני? אלימה. למה אתה אלימה? כי בא לי, וואו היה ואין פה קאפס לא ברח? זה גרוע פאק, היית ברצפה! אני עד אותם, שאלה כאילו. בואי נה, אידי סעודה. אידי סעודה, מי זה תודה? קרמל מעודה, בואי. קרמל מעודה. אני רבח, אתה יודעת, אין טייזרים, אז עוברים הלאה. אוי. ממליץ לך מאוד להסתובב. שלום. מה הבא? טוב, אני אגיד לך. חידה זה משמעת, הכשרות ומחש. אני אגיד לך משמעי. בגלל שאני אוהב אותך, אני לא אשים אותך במכונות שתייה. אני אשים אותך במכונות חטיפים. משם יש יותר סיכוי לצאת, בסדר? מקובל? לא. טיפה, מה קרה, מה? תהני. אין בעיה. מה, איך שם? אני ממש כיף. תציל לי טפו צ'יפס. מה אתה שם? לאבלה. אוי, לא תהיה בפוליס. אני תהיה בפוליס עכשיו. אומייגאד, אני נראית ממש קריפי. מה זה קמאצ'ו? קמאצ'ו זה הג'יפ הזה? שמזהם אותנו כל פעם? מה? קים. מה? נכון יש את הג'יפ הזה שמזהם אותנו בתחת כל הזמן? הענק הזה? זה קמאצ'ו? כן, לא יודעת. צריך לברר את זה. אם כן, הכניסו אותו עכשיו לבלקליסט. טוב, יאללה, נצא אותך. קלט מספיק. נזרוק אותך בגג. יאללה. כן, זה. כן? 100%? לא יודעתי 100%, אבל ראיתי משהו דומה לזה בגוגל. אז זה הקיצה. מעולה, אז הוא בבלקליסט. הוא רער! סתומה או מפגרת? רער! נראה לי על התשובה הזאת, בסדר. בא לי ללכת לשחק במשחק כזה שיורים בו ו... לכי לשכונה של הסעודי. הוא בצ'אפטר 3. פורטנייט? כן. אבל צ'אפטר 4 כבר לא. אה, באמת? לא יודעת. אתה מעודכנת. בעיה. אני שחקתי ממק. תקשיבי מה נעשה. נזרוק אותך פה. במידה ותשרדי, פורטנייט. במידה ולא... הלו כולה. אוקיי. לא לזוז. איך? מה? שרדתי! וואלה, כן. שרדת. שרדות זו הישרדות, אין מה לעשות. אור
פורטנייט. צחקי עם עצמך, מה אתה זמן? אתה ממש מעליב אותי. אני רוצה... צחק פורטנייט. רער! טוב, אז פה אני אסגור את הלייב, כי הלייב הזה הולך ומחמיר, כי אין יותר מידה מה לעשות כרגע בשרת. יותר מוכר כנראה עוד לייב. וכרגע, לפה סיימנו. וואו. אוקיי, נשאר בגדול. יאללה, אמיגוס, אני הולך טיפה לתת לקפות. חוץ מזה, זהו, יאללה.